שלום לשרת המשפטים איילת שקד. אני נועם ירון. שלום. ואני עמית. מאוד. ואנחנו בנות כמעט 11. אנחנו רוצות להיות רקדניות ומורות לריקוד שנהיה גדולות. גם את יודעת שהיית בת 11 שאת רוצה להיות שרת המשפטים? אני לא יודעת אם כשהייתי בת 11 ידעתי, אבל הייתי בתיכון, ידעתי שאני רוצה להיות חברת כנסת ושרה. גם בבית עם המשפחה שרה מכובדת. נגיד אם רוצים פסטה ברוטף צריך להעביר קריאה ראשונה, שנייה ושלישית. לא, בבית אני אמא רגילה לגמרי. למה אין הרבה בנות בממשלה? לקחת החלטה להיכנס לחיים הפוליטיים זו החלטה לא פשוטה. כל מי שרוצה ומוכשרת יכולה להגיע לתפקיד משמעותי. איך זה להיות השרה הכי יפה בכנסת? תודה, תודה, תודה. בעיקר מתמקדת בעשייה. אני פעם הייתי ברוגז עם החברה הכי טובה שלי, ובסוף יש לנו, למה את לא עושה שואלים עם שרה נתניהו? מי מצא את השאלות האלה? אני לא ברוגז, האמת היא, עם אף אחד. הגברת נתניהו לא עובדת איתי ביום-יום, אני עובדת בעיקר עם ראש הממשלה. תודה רבה, היה לנו ממש כיף. תודה רבה לכם, גם לי היה כיף. שאלות לא קלות. חייבת להגיד לך שיותר קל בפגוש את העיתונות.